השידורים של עסקים טיווי, והזמנתי לכאן אורח יקר שכבר היה איתי בראיון, והיה כל כך טוב שרציתי שפשוט נשמע אותו פעם נוספת. מיקי ברקאי, שלום מיקי. אהלן. מצוין. אתה פותח איתי את השידורים של הערוץ העסקי שלי, עסקים טיווי. כן, זה בהחלט כבוד. נכון, והכבוד הוא גם שלי שאתה איתי כאן. אז למי שלא מכיר את מיקי, בבקשה תציג את עצמך. שלום רב, שמי מיקי ברקאי, אני בן 40, נשוי, שני ילדים. יש לי חברה שנקראת NLP לעסקים, שם אני עובד עם חברות וארגונים בתחומי ה-NLP. כמו כן אני ייסדתי את בית ספר NLP לשם שינוי, שזה אחד מבתי הספר המקצועיים בארץ להכשרה של אנשים שעוסקים בתחום ה-NLP. ועושה עבודה פרטנית, בעיקר בתחום של אקזקיוטיב NLP, וזה איך להפוך בעיקר מנהלים וסמנכלים ואנשים שרוצים את זה, צריכים את זה, איך להיות יותר מעניינים. כי כשאתם יותר מעניינים, אנשים יקשיבו לכם יותר, אנשים ירצו לעשות את מה שאתם מבקשים מהם, אנשים יקנו מכם, אנשים ירצו להיות איתכם. איך תהיו יותר מעניינים? וזה האקזקיוטיב NLP. מעולה. אז אני חושבת שה-NLP קודם כל התחיל כמשהו שהוא לא היה לצרכים עסקיים בכלל. כן. ואנחנו עכשיו פשוט מגלים שהוא יכול לעזור לנו בעסקים. לא רק לדבר עם המשפחה, לא רק לדבר עם עצמנו, אלא בעסקים, וזה מה שמעניין אותנו היום. כן. אוקיי, אז אנחנו הולכים לדבר על המשחק הפנימי, שהסיפור הפנימי שלנו הוא חלק ממנו. כן. אוקיי. אז בעיקרון, בתקשורת, NLP קודם כל זה ראשי תיבות של Neuro-Linguistic Programming, ואם נחצה את זה בהגדרונת פשוטה, זה איך בעזרת השפה, Linguistics, אנחנו משפיעים על הנוירולוגיה, רגשות, מחשבות והתנהגויות. אוקיי. Programming זה אוטומטים, כדי לשנות את האוטומטים, לייצר אוטומטים חדשים. אוטומטים שלנו. שלנו. וגם של אחרים. אוקיי. כאשר, אם אנחנו לוקחים את זה לעולם העסקי, שזה בדיוק אחד הקורסים שאני הולך לפתוח עכשיו, שזה הקורס הראשון בארץ, מהסוג הזה שנקרא Business Practitioner of NLP, זה בעצם אומן עסקי ב-NLP, הוא מבוסס על שלושה משחקים. יש את המשחק החיצוני, שזה השיחה הזאת בינינו, יש את המשחק הפנימי, שזה כל הרעש שיש לי בפנים, אני גם לך יש כזה. כן. והמשחק הסמוי, שזה בעצם הערוץ שבו אני מעביר מסרים באופן תת-הכרתי, שעוברים את ההכרה שלך. הקורס עצמו מבוסס משלוש, ופה אנחנו נתמקד על המשחק הסמוי בעצם. על, סליחה, על המשחק הפנימי. הפנימי, אבל לפני זה אני ממש הייתי רוצה שנדבר על הנושא של האתיקה. כן. כי הרבה אנשים חושבים שלהשפיע על אנשים אחרים זה משהו שהוא לא אתי. ואנחנו צריכים לשים את הדבר הזה על השולחן לפני שאנחנו ממשיכים. וזו באמת הזרה שאני רוצה תמיד שתהיו ערים אליה. אמנם זה פחות קריטי או רלוונטי כשאנחנו מדברים על המשחק הפנימי, שאנחנו תכף ניכנס לזה, אבל כשאנחנו מדברים על המשחק הסמוי, שבו בעצם משתמש בכלים של NLP כדי להשפיע על אנשים בצורה סמויה, אם אני לא אעשה את זה בצורה אתית, כלומר, אני לא אעשה את זה מתוך גישה שאומרת win-win. גם אני מרוויח וגם את מרוויחה, ו-win-win בעניין הזה גם win-win אמיתי. לא שאני מחליט עבורך מה הרווח שלך, אלא אני בודק איתך שכן הרווח שלך הוא גם, שגם זה הרווח שלך. ברגע שאני בא מהגישה הזאת, אז אני מפסיק להשתמש בכלים בצורה מניפולטיבית שלילית. כי הסכנה בשימוש בזה בצורה חסרת אתיקה, או בצורה שיכולה לפגוע באנשים, היא שאנחנו בעצם יוצרים אצל הצד השני משהו שאני קורא לנו נוגדנים מנטליים. אוקיי. ובגלל כל מיני תהליכים שקורים אצל כל אחד מאיתנו, בגלל משחקים פנימיים, הנוגדנים מנטליים האלה מתפתחים לדלקת מחשבתית. אוקיי. והדלקת הזאת היא בדרך כלל תהיה מכוונת אל אותו אחד שיצר את האנטי. ותדעת, זה כמו שאת הולכת למוסכניק, שהוא אומר כל המילים הנכונות, אבל את מרגישה שמשהו שם לא סגורה על זה. סליזי כזה. סליזי נדמה לך. גם אם הוא לא התכוון, הוא יצר זה התחלה של נוגדנים מנטליים, ואז קשה לך אחר כך להאמין בבן אדם הזה. אוקיי. וכך הלאה וזה מתפתח. עליכם, מי שישתמש בכלים של NLP בצורה לא אתית, לא מתוך מקום של win-win אמיתי, הוא עלול לפגוע לעצמו במערכות יחסים בצורה חמורה. אז זה בומרנג כזה שאנחנו זורקים וחוזר אלינו, אם זה לא אתי. אתה יודע מה, כשדיברת חשבתי אולי לשוות את זה לראיית חשבון. לומדים ראיית חשבון, באים לעזור לבעלי עסקים
לציית למס הכנסה, אבל רואי חשבון גם יודעים את הטריקים איך לרמות את מס הכנסה. אז מי שמשתמש בזה בצורה השגויה, מה שנקרא, לא לשם זה התכנסנו. עכשיו, כאן אנחנו אבל הולכים עוד צעד, אנחנו הולכים לעשות משלושת המשחקים זום אין על משחק אחד, שזה המשחק הפנימי, וממנו עוד זום אין לתוך הסיפור הפנימי. הסיפורים הפנימיים שאנחנו מספרים לעצמנו, שזה בעצם בדיוק הנקודה של, שזה חלק, בעצם זה חלק מתוך המשחק הפנימי, והחלק הזה של הסיפור הפנימי זה בעצם מה שאנחנו מוכרים לעצמנו שאנחנו עושים. אז בואו נתחיל מאיזושהי דוגמה. אוקיי. אנחנו כבעלי עסקים כל יום מוכרים לעצמנו כל מיני סיפורים. שלא יענו לי בטלפון כמו שצריך, שזה לא יצליח, משהו כזה וכזה. בדרך כלל סיפורים שליליים, נכון? נכון. אוקיי, ודבר. מה קורה? אחד הדוגמאות הקלאסיות שנתקלתי בעבודה שלי עם בעלי עסקים קטנים, עצמאים. אני תמיד כשאני עושה סדנה של 300, 400, 500 איש, אני שואל, יש פה עצמאים? תרמו יד. כל העצמאים מרמים יד. עכשיו אני אומר, אוקיי, כל מישהו לא יש מחירות, להוריד את היד. אוקיי. 80% מהאנשים מורידים את היד. עכשיו, יש פה בעיה. כי אם אתה עצמאי, אתה כבר מגדיר שבעצם היותך עצמאי, אתה איש המחירות, אתה איש השיווק, אתה איש השירות, אתה איש הכספים, אתה... עכשיו, אם אתה מוכר לעצמך סיפור שאתה לא איש מחירות, הנה, יש לך, תחשוב, עסק פחות עובד אחד. אם אתה מוכר לעצמך סיפור שאתה לא איש כספים, אופ, הנה עוד חלק מהעסק שלך עלה. אתה לא איש שירות, אתה לא איש זה, אתה רק מסאג'יסט. אוקיי, אז כאילו, אז יש, בגלל זה יש בתעשייה הרבה אנשים כמו מאמנים שאין להם עבודה, אז מתפרנסים מדברים אחרים, מסאג'יסטים שאין להם עבודה, כל מיני אנשים שפשוט, הם לא מצליחים להשיג את הפריצת דרך מעבר למה שהם כבר משיגים. וזה קורה בגלל אותם הסיפורים הפנימיים. עכשיו, הקטע המצחיק הוא סתם לצורך העניין עם הנושא של אני איש מחירות, אני לא איש מחירות. כן. וזו הוכחה נצחית שאנחנו כולנו אנשי מחירות, זה שכאשר אני אומר למישהו או לעצמי, ובעניין הזה שלעצמי זה יותר קריטי, אני לא איש מחירות. אם השתכנעתי או שכנעתי מישהו אחר, אני גם איש מחירות טוב. כי מכרתי לעצמי סיפור. וסיפור שהוא לא סיפור טוב. שהוא סיפור שלילי. עכשיו, בעניין הזה תמיד פה, בשלב הזה אנשים אומרים לי, רגע מיקי, זה לא סיפור, זה אמת, זה עובדה. אז הנה, המחירה עליך. היא יתרה מכך. איך אנחנו נבדיל בין משהו שהוא סיפור למשהו שהוא עובדה? איך אפשר להבדיל באמת מה זה עובדה ומה זה סיפור? הבדיקה היא מאוד פשוטה. נקרא זה בדיקת הווקיח. מה זה ווקיח? אם אני בא ואני לוקח ואני אומר, הנה עת, נכון? כן. זו עת. האם זה ווקיח? לא. לא ווקיח, עת. נכון. אם אני אומר, העת הזאת היא טובה, ווקיח? כן. ווקיח, אפשר להתווקח. אולי לא טובה. אולי לא טובה. אותו דבר גם בנושא של סיפורים. אם אני בא ואני אומר, אני לא איש מחירות. או, הלקוח הזה קשה. האם יכול לבוא מישהו אחר ולהגיד, זה לא נכון, אתה כן יש מחירות, או זה לא נכון, הלקוח הזה קשה. כן, הלקוח הזה קל. לפדאי. יכול לבוא מישהו, בפשט, כאילו בלי להסתבך איתם, בפשט. כן. אז זה וקיח. אם זה וקיח, זה דעה, זה רעיון, זה לא אמת. אוקיי. עכשיו, מה קורה? ופה הקטע קשה. זה מרגיש לי אמיתי. כאשר אני אומר, אני לא יש מחירות, אני אומר, אני לא... לא טוב במספרים, הנה דוגמה נפלאה. מעלה חבר'ה שעושים, צריכים לעשות מתמטיקה מהירה בראש, לחשוב וזה, אני לא טוב במספרים. כל פעם שאני אומר את זה לעצמי, האמונה שלי מתחזקת, זה מרגיש לי נכון, והיען, יען יחידת עיבוד נתונים, המים, תת מודע, אומר, זה מה שאתה רוצה, סבבה, נוכיח לך. עכשיו, למה הוא עושה את זה? יש הטיה קוגניטית, יש איזה בייס שאנחנו רגילים תמיד, לאשש או לאשר את מה שאנחנו מאמינים. וזאת היה קוגניטיבית שנחקרה רבות כבר. לא ניכנס לזה כרגע, אבל הקטע, פשוט מה שזה אומר זה שאם אני מאמין במשהו, אני אוכיח שהוא נכון. אז אני משכנע את עצמי שהאמונה שלי נכונה. לגמרי. זה לא רק שאני משכנע את עצמי, אני כבר משוכנע, אני עכשיו רק מוכיח את זה שוב ושוב. עכשיו, הסיפור הזה הוא יש לו, לסיפור הפנימי יש שני מנועים. מנוע אחד שמספר את הסיפור, שזה לרעיון, okay. והמנוע השני שתפקידו להוכיח,
את מה שהמנוע הראשון אומר. אז אם אני אומר, אני לא איש מחירות, אז אני אומר, אוקיי, אני אוכיח את זה. אני אומר, אני כן איש מחירות, אני אוכיח את זה. אני אומר, אני לא טוב במספרים, אני אוכיח את זה. אני טוב במספרים, אני אוכיח את זה. אני לא טוב בתקשורת, אני אוכיח את זה. מה שאני אגיד לעצמי, אז זה יהיה נכון לעבורי. עכשיו, מאיפה זה נוצר? זה נוצר כי היה לי איזה אירוע כלשהו בחיים, שבו אולי לא הצלחתי, אולי היה לי איזה כישלון, אולי היה לי איזה טעות, אולי היה משהו. ועשיתי הסקת מסקנות מאוד מהירה, אני כנראה לא כזה. וזה נשאר אצלך. וזה נשאר. ועכשיו אני מחפש הוכחות לזה, למה? כי זה המנגנון. המנגנון הולך, אני כנראה לא כזה. עכשיו המנגנון הולך ומנסה להוכיח. אוקיי, בוא נוכיח, בוא נוכיח, בוא נוכיח, בוא נוכיח. זה כמו שמישהו פעם בכיתה ד' דיבר בפני הכיתה, והמורה אמרה, לא, אתה טועה, וכל הכיתה צחקה, ומאז הוא לא מדבר בפני קהל. נכון. אוקיי. עכשיו תראי שאנחנו, המשצור הזה שנקרא בן אנוש הוא כזה גאון, שלפעמים גם בכיתה ד' מספיק שאני אראה מישהו שעלה, טעה, וצחקו עליו. אז אני... אז ניסה, עושה סרט לעצמי, okay. על עצמי, ומיד מרגיש רע, ומשם זה מספיק, זהו, הנה, הוכחה. כן, זהו. וזה מספיק, עכשיו, ומה קורה? ואז יש לי הזדמנות לעלות, אני עולה, מן הסתם אני לא מצליח, למה? כי אני חושב שאני לא טוב, שאני מפחד שיצחקו עליי, אני עושה לעצמי סיפור, היינו יכולים לצחוק עליי. כמו אני... שצחקו עליי, אוקיי. בדיוק, יש לי את הסרט הזה בראש, אני מפחד ממנו. אני עולה לבמה עם תחושת פחד, עם תחושה של הסרט הזה, היות שהיען, המים, מדבר בתמונות וסרטים. יען, יחידת עיבוד נתונים. זה הקומפיוטר. היות והקומפיוטר, היען, רואה את הסרט הזה של אנשים צוחקים עליי, אז הוא אומר, זה מה שאתה רוצה שאני אעשה? אין בעיה. תצחקו. ואז הוא עושה איזה משהו, ואני עומד שם, ואנשים צוחקים, ואז אני אומר, ידעתי. צדקתי. הנה ההוכחה. בסדר, בסדר. ושם נסגר אולי ויש לי סיפור. וזה לא, לא אמת, זה סיפור. וזה מונע מאיתנו להתקדם. אוקיי. Okay. עכשיו, אתה אומר, אם זה סיפור, אז בוא נספר לעצמנו סיפור אחר. את הסיפור נכון. האמיתי. אין סיפור אמיתי. הסיפור... הסיפור האפקטיבי. האפקטיבי. מבחינת ה-NLP אנחנו לא מתעסקים ב... נכון, לא נכון, אמיתי, לא אמיתי, אנחנו מתעסקים במה אפקטיבי, כלומר, מה מקדם אותנו למטרה שלנו, מה מרחיק אותנו. אוקיי, זה יותר קל להתייחס לזה כך, כי אם אני אומרת, ויש לי פחד קהל, ואני אומרת, אני כן יודעת לדבר בפני קהל, אז אני לא ממש מאמינה בזה. נכון. אבל אם אתה אומר לי... אני ממש לא מאמינה בזה. בדיוק. אבל אם אתה אומר לי, זה יותר אפקטיבי, שתאמיני שאת כן יכולה, אז יותר קל להתחבר לזה. כי זה מביא לתועלת. נכון. תראה, אנחנו מגיבים רגשית לסרטים וקולות שיש לנו בראש. בין אם הם גלויים ובין אם הם סמויים. כלומר, בכל פעם שיש לנו, עולה לנו הרגשה כלשהי, הרגשה של עוצמה, הרגשה של פחד, הרגשה של כיף, לא משנה מה, זה תגובה ישירה לאיזו פעולה חשיבתית לא מודעת של איזה סרט או דיבורים שהיו לי בתוך הראש. זה בית קולנוע פנימי כזה. אוקיי. אם הייתה לי תחושה שלילית, כנראה היה לי סרט שלילי בתוך הראש. ובחקירה פשוטה, בשאלות של NLP, בצורות תשאול מסוימות, אפשר לעלות על זה גם. ולייצר ערנות לבן אדם עצמו. וכשבן אדם יהיה ערני לסרט שלו, זה אומר לי, יורד, זה רק סרט. ואז, להיות זה רק סרט, וזה רק בדמיון, וזה רק בראש. אתה יכול לשים אותו בצד, לקחת סרט אחר, לביים אותו. איך זה עובד מדהים, ואיך אנשים מוחאים לי כפיים, ואיך הכל נהדר, ואיך הכל נפלא. עכשיו, כשאני רואה סרט כזה, אני פתאום מרגיש מועצם. עכשיו, החוכמה היא, כשיש לי את שני הסרטים, כל פעם שזה עולה אוטומטית, נגיד, רגע, לא רוצה את הסרט הזה, רוצה את הסרט הזה. עכשיו, אם הסרט הזה מוכן, אז אני אחשוב עליו, אני אתמקד בו, ואני אראה רק אותו, אז אני... הוא עצם. עכשיו, אם אני יודע ששניהם הם, בצורך העניין, לא אמת, כי זה רק סרט בראש, זה רע. אמרנו, זה סיפור פנימי. כן. הסיפור הזה גורם לי להיות חלש, הסיפור הזה גורם לי להיות חזק. באיזה הלך רוח יהיה לי יותר אפקטיבי להיות כשאני עולה למול קהל? בסרט המועצם. אז בואו נסתכל על הסרט המועצם. אני אסתכל עליו עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. עכשיו, מכיוון שהיען, המיינד שלנו, אם רואים סרט בצורה מספיק חיה, הוא לא מבדיל בין מציאות ודמיון. כלומר, אם את תדמייני בצורה מציאותית, רק תדמייני, שאת אוכלת איזו ארוחה טעימה, המיצי קיבה שלך יתחילו לעבוד, יהיה לך חלל בפה, הגוף שלך יגיב כאילו את באמת אוכלת אותה, למרות שאנחנו פה באולפן ואין אוכל. כן.
זה אומר שבאמת המיינד שלנו, היין שלנו, אם מדמיינים משהו מספיק חי, מספיק אמיתי, מרגיש כאילו זה שם. אז מה זה מספיק אמיתי? לדמיין ממש ריחות, לדמיין טעמים? כמה שיותר פירוט, כמה שיותר פירוט. את הסביבה שזה קורה. את הסביבה, את מה שקורה שם, מי נמצא שם, מה אומרים לי, איך מגיבים אליי. הרי ממה אנחנו מפחדים? כשבאדם אומר אני מפחד, יש בזה סרט, בין אם הוא גלוי או סמוי. כן. הסרט הזה הוא סרט אמיתי, הרי אם זה לא היה אמיתי, הוא לא היה מרגיש כלום. התגובת הפחד לא הייתה עולה. אז למשל, בואו ניקח את הנושא הזה של פחד קהל. אוקיי. בן אדם שבאמת יש לו את הסרט הזה של כיתה דליג, איזה סרט אתה היית מציע לו להתחיל לכתוב? כל סרט. קודם כל הוא יכול לקחת את כיתה דליג ולעשות שם סרט אחר. אוקיי. אם זה מכיתה דליג. כמו שב-NLP אנחנו לא מתעסקים בארכיאולוגיה, במה היה, אלא באיזה סרט אני רואה עכשיו. אם עכשיו אני רואה סרט של כיתה דליג, אני יכול להחליף את הסרט עכשיו ולראות סרט של משהו נוכחי יותר. כי בכיתה ד' הייתי בן 12, לא יודע, 7, 8, איזה גיל? 10. לא יודע, שלי הם קטנים מדי, אני משם. אז בכיתה ד' הייתי בן 10, ועכשיו אני, לא בכיתה ד', אני בן 40. יש לי קצת ניסיון, עשיתי כמה דברים בחיים שלי, אז אני רוצה את הסרט הזה לשים שם. לוקח סיטואציה מהעבר הקרוב. מהעבר הקרוב או מהעתיד האפשרי, ומבנה סרט חדש שאני מביים אותו. סרט של הצלחה, סרט שאנשים אומרים לי וואו כשאני רואה את הסרט הזה, אז מיד אני מרגיש מועצם. עכשיו יכול להיות שני דברים. או שאני רואה את הסרט הזה, ואז מיד בת קול קטנה תגיד לי, זה לא נכון, זה האמת, זה האמת. אוקיי, שזה הבעיה. שזו גם בעיה, זה לא חייב לקרות. אוקיי. אם זה קורה, אז בעצם בת קול הזאת היא בעצם אומרת לי שתקשיב, אתה מרמה את עצמך. שזה רק לכאורה. הכוונה החיובית הפנימית של בן האדם היא להגן על עצמו. אם אני מבין שבעצם המטרה של הקול הפנימי הזה הוא להגן עליי, שאני לא אשקר לעצמי, ואני מבין שהסרט הזה של כיתה ד' הוא שקר, כי אני כבר לא בגיל הזה, אני כבר עברתי כמה דברים בחיים, אני לא שם, אני מבין שזה שקר. בדיוק כמו שזה שקר, הכל שקר. או הכל זה לא אמת, או הכל זה סרט. זה בסך הכל סיפור שאני מספר. סרט זה מינוח שהוא מקובל היום. בדיוק, זה בכלל סרטים. כן. אז אם אני מבין שזה רק סרט, אז השאלה פה איזה סרט יהיה יותר אפקטיבי, ואיזה סרט יגן עליי יותר. הסרט שגורם לי להרגיש רע, או הסרט שגורם לי להרגיש טוב. איזה משנה יגרום לי להרגיש יותר מועצם, יותר חזק, יותר... ויש איזה מונח שאני משתמש, שלמדתי אדם חכם שקוראים לו חגי שלב, שהוא מאמן, והוא אימן אותי תקופה גם כן, אני מאוד מבסוט ממנו. חגי, תודה רבה. חגי. והוא לקח מונח שנקרא מעל הקו ומתח על הקו. מה זה אומר? אפשר לקשקש. בוודאי. אם אנחנו מסתכלים על החיים, בואו נראה מה רואים פה. כן, רואים, נכון? רואים. אוקיי. בחיים יש לנו עליות וירידות. ימים טובים, ימים גרועים. שעות טובות, שעות גרועות, דקות של כיף, דקות של חוסר כיף וכדומה. כל הרגשות האלה הן רגשות שנקראות מתחת לקו, וכל הרגשות האלה הן רגשות של מעל הקו. אנחנו לא יכולים להיות רק פה, כי אם אנחנו נהיה פה, רק פה זה יהיה קו ישר, ושוב יהיה שם משהו חדש ויש שם קו חדש. אוקיי. אוקיי? עכשיו אנחנו, הדרך היחידה שזה יהיה מאוזן וזה יהיה רק אחד, זה רק אם אנחנו יודעת, אז זה הדרך היחידה. מוכר ולא אהובת לי את זה. בדיוק. אז אנחנו לא יכולים להיות שם, אז תמיד יהיו לנו עליות וירידות. זה לא משנה אם זה עליות וירידות פה או פה או וכדומה. מתחת לקו זה כל הרגשות השליליים, ב-NLP אנחנו קוראים לזה חוסר תושייה. אוקיי? Unresourceful states. הלכי רוח, רגשות, שבהם אנחנו לא מחוברים למשאבים שלנו, לעוצמות שלנו, ליצירתיות שלנו, לערכים שלנו, למי שאנחנו באמת. כל העצמות. ופה זה הלכי רוח של תושייה. כלומר, resource full. מלא משאבים, מחובר לעצמות, מחובר לכיף, מחובר ליצירתיות וכדומה. עכשיו, איפה עדיף להיות כאשר אני הולך עכשיו לעצות מול קהל? מעל הקו. Okay. איפה עדיף להיות? כלומר, כמעט בכל סיטואציה עדיף להיות כאן. איפה עדיף להיות מתחת לקו? זהו. מתחת לקו, לדוגמה,
אני בא ואני אומר, אין פה, במקרה הזה, אין פה, זה כל תלוי הקשרים לדוגמה. לדוגמה, בוא ניקח כעס. כן. פעם הייתי, עבדתי, עבדתי, לא יודע, עבדתי עם סלקום. כן. והיה לי טלפון של סלקום ורציתי מהם שירות. וגיליתי שהדרך הטובה ביותר לקבל את השירות הטוב ביותר, זה להיכנס... זה להיכנס למרכז? לא, להתקשר עם כעס. אם כשאני מתקשר מרגוע, הכל, כן, למען מנוחות. אבל אם אני מתקשר, ואני כועס, ואני פה, ואני כולי בעצבי, וואלה, מקבל שירות מהיר. זה כעס שימושי. יום אחד אשתי נכנסה למשרד במקרה, שומעת אותי צורח, אז נכנסת ואומרת לי, מיקי, הכל בסדר. אני כזה כולי ככה בעצבים, אני אומר, רק שנייה. מסתובב אליה כזה, אני מחייך ואומר. עכשיו זה שלי, זה נקרא ניהול רגשות. כן. זה כשאני מנהל את הרגשות ולא הרגשות מנהלות אותי. עכשיו זה כעס, זה לא רגש, זה סוג של רגש שהוא מתחת לקו. במקרים מסוימים. ואז אני רוצה לשלוט בו. עכשיו, אני פחות נכנס פה למקום של למה זה טוב, למה זה טוב. אני שואל את עצמי איפה אני רוצה להיות. מחובר למשאבים שלי, בתושייה, או לא מחובר למשאבים שלי, לא בתושייה. האמת היא שהדוגמה של הכעס הייתה דווקא כן תושייה. לקחת וריאנת אותו. ואז הכעס שם הפך להיות למעל הקו. כן. עכשיו, הרעיון הזה של מעל ומתחת לקו זה בסך הכל כלי של ערנות. כלי של להיות ערני. האם אני עכשיו מעל הקו? כן. או אני מתחת לקו? אם אני מעל הקו, מעולה, אני מחובר ליצירתיות שלי, לתושייה שלי, ליכול. אם אני מתחת לקו, אז זה... דרך שבה הגוף שלי מאותת לי שמשהו במחשבות שלי לא אפקטיבי כרגע. אוקיי. כלומר, כשיש לך כאב בכתף, הגוף מאותת שיש לך משהו בכתף לא בסדר. יש התכווצות שרירים, יש קוץ, יש סריטה, לא יודע, יש איזה סימן. אז אני טוען שהרגשות שמתחת לקו פשוט מעוררות אצלנו, הן לגיטימיות, הן מעוררות אצלנו איזושהי ערנות לזה שיש פער בין הנסיבות לבין החשיבה שלנו. ולזה אנחנו צריכים להיות מודעים. עכשיו, כשברגע שאני נהיה מודע לזה שאני מתחת לקו, מספיק שאני אגיד, אופס, אני מתחת לקו. מספיק שאני אגיד את זה, ומיד אני יוצר מצב של ערנות ומודעות, אני יכול לעלות ולהיות מעל הקו, להגיד, רגע, מה מתאים לי? האם זה מתאים לי? האם זה אפקטיבי? כן, הערנות והמודעות זה העניין. בדיוק. דבר על הנושא הזה של מחירה. כשאנחנו באים עם סיפור פנימי שאנחנו לא אנשי מחירות, אז זה לא עושה לנו טוב. זה לא שזה לא עושה לנו טוב, זה עושה לנו רע ואפילו גרוע. אוקיי. למה? אמרתי, יש שלושה משחקים. המשחק החיצוני, תקשורת הזאת היא הגלילה, המשחק הסמוי, תקשורת הסמויה, והמשחק הפנימי. אם במשחק הפנימי שלי, יש לי סיפור פנימי שלילי כלשהו, הוא זולג החוצה דרך שפת הגוף שלי. בלי שאתה בכלל רוצה. בלי שאני ער לזה בכלל. אוקיי. ואז הוא זולג החוצה, והצד השני קולט אותו באופן לא מודע, כי זה לא גלוי. הוא רק סמוי. הוא לא יודע שהוא קלט את זה. הוא לא יודע שהוא קלט את זה, הוא רק מרגיש התנגדות פנימית כלשהי. הנה מתחילים לזרום נוגדנים. ואז המשחק שלו, הפנימי שלו, מתחיל להגיד משהו כאן לא בסדר, ומיד מתחיל להיות שם התנגדויות. אחד האמירות ש... תמיד אני אומר זה ש-90% מההתנגדויות איש המחירות מביא עם עצמו. זאת אומרת, כל האמונות שלו, כל המחשבות שלו, המריבה שלו עם משטרות בית. בדיוק. הכל מגיע לשיחה הזאת, אפילו שהוא נדמה שהוא ממש שם עם הבן אדם, שהוא ממש... כשאני עושה את השיחה, כשאני הולך איתך את השיחה, אם בתוך הראש שלי אני אומר לעצמי משפטים כמו, יש לי יעדים לעמוד בהם, ואני איש מחירות טוב, אבל הוא לא איש מחירות, הוא חושב שאני סליזי, אבל אני לא סליזי, ואני מתחיל לדבר עם עצמי, ועוד יש לי את הסיפור הזה, קודם כל שפת הגוף שלי מושפעת, האינטונציה שלי מושפעת, אז אולי אני אגיד את המילים הנכונות, אני אבוא ואני אגיד, בוקר טוב, מה שלומך בוקר, אבל השפת גוף שלי תעביר מסר אחר, ואז יהיה פער בין שפת הגוף, בין שפת הגוף למילים, בין הערוץ הסמוי לגלוי, והפער הזה שהוא פער סמוי בעצם, גורם למשחק הפנימי שלך להגיב לזה בצורה שלילית. זה מדהים כמה שפת הגוף שלנו משתלטת על התוכן. אתה יכול להגיד תוכן נהדר, אבל אם שפת הגוף שלך משדרת משהו אחר, שום דבר לא אוכל. לכן אנחנו טוענים ב-NLP שהמבנה יותר חזק מהתוכן.
אם אני אבוא ואני אגיד לדוגמה, אם אני אבוא ואני אמר למישהו, בוקר טוב, זה מסר אחד. אם אני אבוא ואני אגיד, בוקר טוב. מסר אחר לגמרי, אני אגיד, בוקר טוב! שלישי. כן. בוקר טוב. אז זה מבנה, זה אינטונציה, לא? אינטונציה, שפת גוף, וגם המבנה של המשפטים. אוקיי. שלושת אלה, המבנה, כלומר, איך אני מבנה את המשפט שלי. שלושת אלה זה המבנה, ותוכן דבריי זה התוכן. עכשיו, המבנה משפיע על התוכן, בצורה ישירה. ורוב האנשים לא עסוקים בזה, רוב האנשים עסוקים בתוכן. בתוכן. ושם זה הפספוס הגדול, והם לא מבינים, למה לא מבינים אותם? אוקיי. לא מבינים אותם כי הם העבירו את המסר בצורה דפקטיבית. בצורת, כי המבנה שלהם לא היה טוב, זה כמו ש... דפקטיבית? זה לא כללה, זה ההפך מאפקטיבי. לא אפקטיבי, זה דפקטיבי. בסדר. זה לא להגיד שמישהו דפקט. או. הפעולות שלו, אבל כן. אהה, אוקיי, בסדר. הנה, למדנו דברים על דיוק כאן. בדיוק. אז למעשה, הנושא הזה של שפת גוף, זה משהו שחייבים להיות מודעים לו כל הזמן. כי בן אדם שלא מודע לשפת הגוף שלו, אז יש לו בעיה בתקשורת. אבל אתה אומר אולי יותר מזה, להיות מודעים לסיפור הפנימי, וזה כבר יסדר לנו את שפת הגוף, זה מה שאתה אומר? זה אחד, נכון, ואני אקח את זה עוד צעד. אם אני ער לשפת הגוף שלי כל הזמן, בעודי משוחח איתך, אז הקשב שלי הוא על שפת הגוף שלי, על קטם שיש לי פה, על איך אני מדבר. אין לו קטם, בסדר. אבל אבל אז אני עסוק בסיפור פנימי חדש, ואני עסוק בי ולא בך, וזה גם יעבור. אני צריך לטפל בסיפור הפנימי מבעוד מועד. כשאני מגיע עכשיו למשחק החיצוני, הסיפור הפנימי צריך להיות נקי. הסיפור הפנימי צריך להיות נקי על ידי מה? על ידי אימונים, תרגולים? יש הרבה דרכים. יש, ואני אתן כמה כלים עכשיו. בבקשה. דוגמה אחת, ואם הסיפור הפנימי אמרנו לקחת, הסיפור הפנימי שלי הוא שאני לא איש מכירה, אז לבוא ולעשות משהו אחר, להגיד אוקיי, בואו נניח שאני כן איש מכירה. לעשות סרט חיובי כזה, וגיד, נניח שאני איש מכירות מה נראה, מה נשמע, ולהתחיל לכוון את התשומת לב לזה. עכשיו, בגלל אותו מנגנון הטיית האישוש, הטיית האישוש, שאני כל הזמן מחפש הוכחות, אם אני עכשיו אתחיל לשיר את השיר הזה, שאני, לספחה, ספר את הסיפור הזה, שאני כן איש מכירות, okay. אני אתחיל להיות יותר ויותר ער ויותר ויותר מודע להצלחות. אני אתחיל להיות יותר ויותר ער ויותר מודע. למה זה אותו מנגנון? המנגנון שמספר את הסיפור והמנגנון שמוכיח. אז המנגנון שמוכיח, עכשיו אני לוקח אותו ומתחיל לכוון אותו עד שהוא יצליח להוכיח בזה. זה דוגמה הרבה, בגלל זה השיטה של לואיז היי, או שיטות של אוטוסוגסטיה עובדות כל כך טוב, שאני בא ואני אומר, אני הולך ומרזה, אני הולך ומרזה, אני הולך ומרזה, אני הולך ונהיה טוב יותר, אני הולך ומפתח ביטחון עצמי, אני הולך... כשאני אומר את המשפטים האלה שוב ושוב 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 ושוב, מה שקורה זה שאני מחדד לי סיפור פנימי חדש, תשומת של לב שלי עליו, והמנגנון של הסיפור וההוכחה מתחיל להוכיח את זה. אבל יש אנשים שטוענים שאם אתה מספר לעצמך סיפור שאתה לא מאמין בו, אז אתה יכול לספר כמה שאתה רוצה. אמרת פה מילה קודם שאני חושבת שהיא מאוד משכנעת, להבין שהסיפור הזה הרבה יותר אפקטיבי עבורנו, זה יעשה לנו את העניין, נכון? זה תלוי מי אנחנו ומה סגנון התקשורת שלנו. אוקיי. אנשים המסוימים צריכים להבין את זה. אנשים אחרים, להבין מהיום עד מחר זה לא יעזור להם, כמה שהם יבינו זה לא יעזור, כי עדיין הרגשות תשתלטו עליהם, הם צריכים לעשות את זה. כלומר, לעשות, להגיד את זה שוב ושוב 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 ושוב, כמו מנטרה, כמו איזו שטיפת מוח כזאת, ואז זה יעזור. אוקיי. אז יש שתי דרכים. טוב. וכמובן, יש את התהליכים בעצם עם מנחה NLP, שכשאתם עובדים עם מנחה NLP, הוא יכול לשנות לכם, לעשות שינוי של הסיפור הפנימי במהירות של... לקחת את הסרט הזה, לשים סרט חדש במקומו. 20 דקות עבודה. 20 דקות עבודה? 20 דקות עבודה. ולא רק שאתה משנה סיפור, אפשר לשנות עד אמונות ברמת הידיעה. זה מעניין, כי בקורסים שלנו, של ה-NLP, אחד הדברים שקרו באחד המפגשים, שבה אנחנו לימדנו את הטכניקה הזאת של שינוי אמונות מקבילות, כן. שבא לי בחור ואומר, תשמע, בחור מאוד רציונלי, אומר, תשמע מיקי. כאילו מה, אני שיניתי את האמונה, אז אני יודע ששיניתי את האמונה. אז אם שיניתי את האמונה ואני יודע שאני שיניתי את האמונה, מה זה לא... אז זה לא אמור להשפיע. אוקיי. אמרתי, אתה יודע מה, מסקרן, זה מעניין. בוא ניקח את זה עם משהו שהוא מאוד מאוד מוחלט באמונה שלך. בוא ניקח את זה עם המגדר. מגדר, אתה אומר, אני גבר. תגיד, אני גבר. אתה אומר, אני גבר. מרגיש לך אמיתי? לגמרי. מוחלט. סגור על זה. נכון, אני יודע, אני אפילו לא חושב, אני יודע שאני גבר. כן.
לא צריך הרבה לחשוב, נכון? זה מגדר, רואים במראה. כן. עשינו את התהליך, אז אמרתי, אוקיי, תגיד עכשיו אני גבר, או אפשרתי אותו, אתה גבר? והתשובה שלו הייתה מעט מאוססת. מה זה אומר מעט מאוססת? זה מאוד חשוב להבין. כי התשובה הראשונה שלו הייתה, כן, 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 כן. אז קודם כל, למזלנו, שאי אפשר להכניס ספק, כי אנחנו עושים את תהליך של הכנסת ספק בדבר הזה, כי הם שינוי אמונה, שזה מביא ודאות לספק. אי אפשר להכניס ספק בדבר שהוא כל כך ודאי, ב-20 דקות, ספק כזה מוחלט. כי זה... מזל. בדיוק, זה מה שאני אומר, מזל. אבל אם אפשר להכניס בדבר כזה שהוא עובדה, הוא לא סיפור, הוא עובדה, אפשר להכניס קצת ספק. מה אפשר לעשות עם דברים שהם לא עובדות, אלא הם סיפורים? וואי וואי, מפחיד, כן. או, אז עכשיו, מפחיד מניח שיש לך סיפור שלילי בראש. אוקיי. תחשבי על כל הדברים המעצימים שאת יכולה לעשות עם זה. נכון. תחשבי על כל המקומות שבהם את חושבת שאת לא מסוגלת, או לא יכולה, או את כזאת, או את אחרת, שמגבילים אותך שהם סיפורים, הם לא עובדות, הם וכיחים. כן. אם ב-20 דקות, בוא נגיד בין מפגש ל-5, בסדר? כדי לא להגביל את זה, בין מפגש ל-5 מפגשים, אפשר לשנות את זה, ככה שתדעי שאת יכולה, את מסוגלת, ותספר לעצמך סיפור חדש. עכשיו, פה יש נקודה מאוד חשובה שצריכים להיות ערים אליה. נניח בן אדם אומר, וזו דוגמה של הרבה חברות, או הרבה חבר'ה שהגיעו לאיזה סף מסוים של הכנסות ולא מצליחים לעבור לשלב הבא. Okay. אז הם תקועים בו, הם לא מצליחים לעבור רמה, הם לא מצליחים... ולדוגמה, את במהלך שעשית, עברת לשלב הבא בהתפתחות האבולוציונית של העסק שלך. כן. Okay. השלב הבא נניח זה יהיה אולי להסיק מזכירה או אנשי בחירות, כאילו, זה לקפוץ רמה, זה להגיע למחזור עסקאות גדול יותר, למחזור פעילות גדול יותר, לרווחיות גדולה יותר, זה לעבור רמה. כן. הרבה אנשים תמיד מגיעים לרמה מסוימת, יש שם איזו תקרה צרוכית שם, וזה הסיפור הפנימי, אחד מהסיפורים הפנימיים, ותקועים שם, תקועים שם. אם אני עכשיו עושה את המעבר מפה לפה, כלומר, פרצתי את המחסום, שברתי את האמונה, דבר אחד צריכים לדעת בוודאות מראש. קודם כל, אין לי את המיומנויות כאן, כי עוד לא פיתחתי אותן, נכון? אז אני, מה שקרה, מתחיל ברמה השנייה שלי. מן הסתם כמתחיל ברמה השנייה שלי, אני לא יהיה כזה מוצלח ומדהים ומופלא כמו שאני חושב, כי אני בשלבי התפתחות. אתה חייב גם ללמוד. אבל בדיוק. וגם לקחת קביים שיעזרו לך. בדיוק. עכשיו, אני אביא את זה מדוגמה ממקום אחר, כי זו הדוגמה במגזר, בעולם העסקי. דוגמה פשוטה אחרת, זאת אומרת, בן אדם, אני לא יודע לצייר. זה סיפור. זה סיפור. זה סיפור, זה סיפור, זה תמיד סיפור, למה? זה וקיח, אני יכול להגיד לו, אתה כן יודע לצייר. עכשיו, לקחתי עזידי פעם את זה למשהו, הוא אמר לי, אני לא יודע לצייר, אמרתי לו, בוא נבדוק. כן. אמרתי לו, בוא. תעשה עיגול. עיגול. תעשה שני עיגולים עיניים. שני עיגולים עיניים. תעשה עיגול אף. אף. תעשה עיגול פה. פה. תעשה שערות טלטלים, טלטלים. תעשה אוזניים, אוזניים. אתה יודע לצייר? פיזית אני יודע, אמנם זה לא פיקאסו, אמנם שלא זה. מה עושה הבן אדם? לא, פיקאסו זה מצייר די דומה. כן, אז זהו. מה אומר הבן אדם לעצמו כמנגנון ההוכחה? הוא אומר, אבל זה לא ציור. לא נכון, זה ציור. זה ציור של אדם שאין לו מיומנויות מאוד מאוד מפותחות. עכשיו, מה קרה? בשלב מסוים, בתקופת הצמיחה שלו, הוא לקח את האמונה הזאת, הוא לקח את הסיפור הזה, התחיל להאמין שהוא לא, הוא לא צייר, הוא לא יודע לצייר, הוא בציור זה לא זה. כן. והוא הפסיק להתאמן על פיתוח מיומנויות. אז יש לו מיומנויות ציור של ילד בכיתה ד', אבל הוא מצפה לעצמו לצייר כמו פיקאסו. הפער הזה אומר, בגלל זה אני לא צייר, וזה הוכחה משמעית מבחינתו. הוא מעוות את המציאות שתתאים לאמונה שלו, שוב, המנגנון מוכיח. אבל אם הוא היה משכלל את היכולות האלו? אז קודם כל צריך לשנות את האמונה, לשנות את הסיפור. once פרצתי את הסיפור, זה לא מה שמחר, נניח פרצתי את הסיפור, אומר שעכשיו אני כן אתחיל לעשות. אני מתחיל לעשות, אני משתפר. אין מה לעשות. כשעושים, משתפרים. למה אנחנו מגיל קטן לימדו אותנו שאנחנו עושים, טועים, מתקנים, עושים, טועים, מתקנים, נכון? ככה למדנו ללכת, ככה למדנו לאופניים, ככה למדנו לעשות הרבה דברים. עכשיו ילדים, יש להם את זה טבעי. ילד שרוצה עכשיו ללמוד לעשות ג'אגלינג,
הוא לא עושה אחד, שניים, נפל, טוב, אני לא טוב בזה, אלא הוא מנסה עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם המערכת, יש לה ביו-פידבק, והיא מתחילה לתקן ולהשתפר, ולהשתפר, ולהשתפר. ככה לא משתפרים במשחקים. זה בדיוק זה. למה? כי אין לנו את האמונה שאומרת אני לא יכול, יש לנו אמונה שאומרת זה אפשרי, אני יכול, זה הולם. ובמקום הזה יש חמישה סוגים של מחסומים. רגע, תכף נדבר על המחסומים. אני רוצה לשאול אותך, כשאני מציירת לעצמי את התמונה של מה שיהיה, כן. אז מה שיהיה, אני צריכה לדעת מה התמונה צריכה להיות, אבל אין לי מושג מה יהיה בשלב הבא. נכון. אז מה? אני צריכה להסתכל על אנשים אחרים ולהגיד, אני רוצה להיות כזה? אולי זה עוזר? זו אפשרות טובה. אוקיי. תראה, בעניין הזה אמר לי פעם מורה, כששאלתי אותו שאלה את השאלה הזאת, אמר לי, יש לי דוקטור בנדלר שהוא מייסד השיטה. ריצ'רד בנדלר, כן. הוא אמר לי, your guess is as good as mine. מה אתה תחליט? עכשיו, מאז התחלתי להגיד דבר כזה, יש, אני אומר, כדי להצליח בחיים ובעסקים צריך מזל. מזל זה ראשי תיבות של מקום, זמן ולעשות. אוקיי. Okay. עכשיו אני אומר כך, מקום זה אף פעם לא המקום, אף פעם לא המקום הנכון, זמן זה אף פעם לא הזמן הנכון, ולעשות אני לא יודע באמת מה פתאום צריך לעשות, אם לא עשיתי אף פעם אז אני גם לא מיומן. כן. אז בוא נתנהג כאילו, כאילו זה המקום הנכון, כאילו זה הזמן הנכון, וכאילו אני יודע מה צריך לעשות. אוקיי. Okay. עכשיו, מה שיקרה זה שאני אתחיל לעשות, אני אתחיל לבצע. סיכוי סביר שבהתחלה, זה כמו כל דבר בהתחלה שלנו, הרי כשהתחלנו ללכת לא היינו מושלמים, לא נולדנו ומיד הלכנו, זה רק אצל חיות קורה, אצלנו אנחנו נולדנו ונפלנו. כן. Okay. אז מתחילים לעשות את זה, נכון? כן. Okay. אז יש פתגם גם ב-NLP שאומר, כל דבר ששווה לעשות אותו, שווה לעשות אותו רע בהתחלה. בהתחלה. וזאת למה? כדי קודם כל לעשות. כי קודם לעשות. Okay. כאילו, ומן הסתם, אם אני מתחיל לעשות משהו שאני לא מיומן בו, הוא לא יהיה מושלם. נכון. אז אני עושה אותו, גם אם זה רע, אני עושה אותו. טועה מתקן, טועה מתקן, טועה מתקן, טועה מתקן. היי, הפכתי להיות מיומן. אוקיי. אוקיי? ואז אם אני מתייחס כאילו זה הזמן הנכון, כאילו זה המקום הנכון, כאילו זה הזמן הנכון, אני פשוט עושה כאילו אני יודע. אז בסוף זה כמו רמת המקום הזה. כאילו, עכשיו, יש שתי אפשרויות. מה כמו המקום הזה, רגע? כשאת באה להרים את זה, ידעתי את הכל, ידעתי בדיוק מה צריך לעשות ומה לא, הוא אמרתי על ה... עשית חקירה, אני אלמד, אני אעשה, ובוא נקפוץ למים ונעשה. נכון, נכון. נכון? ואני בטוח שהשידור השני יהיה עוד יותר טוב, והשלישי יהיה עוד יותר טוב, הרביעי יהיה עוד יותר מחודד. ותוך 5, 6, 10 שידורים את כבר תהיה ספציפית, נכון. זה נכון. מודה. רק מה? המחסום שיש לאנשים בדרך לשם הוא המחסום שלא מאפשר להם לקפוץ הלאה, ואז יכולים לקרות אחד משני דברים, או שהנסיבות יחריכו אותם, אוקיי? אוקיי. ואז לפעמים זה עם מזל, אבל אם הבן אדם הנסיבות יחריכו אותם, אני אקח את המחסום לצד הבא שלי בעסקים. כן. הגעתי לכאן, אני חי פה, אני פה. אם הנסיבות לא הכריח, בוא נניח, הנסיבות הכריחו אותי לעבור את המחסום הזה, לפרוץ אותו ולפה, אבל אני עדיין עם סיפור שלילי, אז פה אני אחווה הרבה כישלונות, ואני כל הזמן אגיד, נכון, הנה בבקשה ידעתי, הנה בבקשה ידעתי, הנה בבקשה ידעתי, עד שאני ארים ידיים ואני אגיד, טוב, זה לא בשבילי. ואז אני עלול להגיע למסקנה שגויה שאומרת, אולי טוב, אולי אני צריך להיות קטן, או אולי זה מה שאני יכול, או אולי זה הגבול שלי. אבל בסיפורים, כשאתה כבר מוכרח, אז אתה מקבל עזרה. זאת אומרת, ההיגיון אומר שאם אתה לא יודע, לך תשאל, לך תלמד. אז וי, כשיש רגש, ההיגיון לא משחק את זה. זה כבר הוכיחו כהנמן וטרברסקי. הרגש הזה. הרגש הוא. עכשיו, המצב היותר גרוע הוא שהנסיבות לא מכריחות אותי אז אני אשחק את המשחק הזה לא בזמן, אני אשאר תקוע פה, אני אחווה חוסר מימוש, אני אחווה שלא ממש לפוטנציאל, שאני אחווה איזה חוסר סיפוק, אני אחווה שאני יכול יותר, ולמה אני לא מגיע, ואז הסיפורים הולכים ונהיים יותר גרועים ויותר גרועים ויותר גרועים. אז... הדרך הטובה? כן. לפתור את הסיפור, ולהבין שוואלה, אחרי זה, זה לא שה... יש לי מראה פייפייה בזמן שאומר אותו. לפני ההערה, הערים הם ערים, והאגמים הם אגמים. בזמן ההערה, ההרים והאגמים הם כבר לא עצמם. אחרי ההערה, ההרים הם שוב הרים והאגמים הם שוב אגמים. כלומר, הכל יחזור לאגמים לקדמי, הכל יפעל בסדר.
כי אנחנו פשוט במעבר הזה חוששים. בדיוק, ואז אנחנו לא עושים את הקפיצה, זה נקרא קפיצה קוונטית. כן. אנשים לא עושים את זה בגלל הסיפור הפנימי, שזה המחסום הגדול. עכשיו, כשיש לך כזה סיפור פנימי ואתה בא למכור, אתה בא לנהל עובדים, אתה בא, אני בדיוק הייתי בוועידת השיווק, הוצאתי שם במושב של המנכ"ל, ודיברנו שם על איך למכור יקר. גם בתקופות מיתון, ואנשים אומרים, מה, אי אפשר למכור יקר. אנחנו לא יכולים למכור. הם יכולים, אנחנו לא. שזה, הנה, זה אחת האמונות, הסיפורים, הסרטים, שלא אפקטיביים עבורנו. שהם דפקטיביים עבורנו. אוקיי. הם דפקטיביים. תראי, אם את קוראת לזה לא אפקטיבי... אז אני לא שומעת המילה לא. אוקיי. המוח שלך זוכר, מה, אפקטיבי. זה דפקטיבי. דפקטיבי. כשאת הולכת ברחוב ואת רואה חיה, יש לה ארבע רגליים, חותם וזנב. היא עושה הו הו. את לא אומרת, הנה לא חתול. אוקיי. את אומרת, הנה כלב. אז להגדיר במינוח עצמו, לא בשלילה. בדיוק. זה דפקטיבי. לחלוטין זו מילה שיוצרת אינוחות, אבל כשיוצרת האינוחות הזאת, אז אני מבין, אוקיי, אני לא מטטה את האמונה שלי מתחת לשטיח, אני מבין שאני צריך לעשות פה משהו, זה מוריד אותי מתחת לקו, יש לי חוויה של מתחת לקו, שאומרת לי, תקשיב, יש פה כאב, יש פה משהו, תעשה משהו, יש לך סיפור תקוע בראש, יש לך דיסק שרוט, בוא תעשה סריטה חדשה, יותר אפקטיבית. אוקיי, אז עכשיו אתה עושה סדנה למנהלים, אבל קוראים לזה סדנה, זה משהו יותר ארוך ממפגש אחד. כן, כן, כן. אוקיי, אז... קודם כל, מחר יש לנו את ה... יש לנו... דוקטור יניב זייד, אנחנו עושים את הכנס כיצד לשתול מחשבות. בבית ציוני אמריקה? בבית ציוני אמריקה, זו כבר הפעם השנייה. כנס נהדר אגב, כן. כנס כבר מפוצץ, אני לא יודע, אנשים צריכים לחפש את זה באינטרנט, לראות אם הם נמצאו מקומות, כי לדעתי כבר אין מקומות. ואנחנו יוצאים לסדרה בעצם, אני יוצא לסדרה שנקראת ביזנס פרקטישנר. פרקטישנר? ביזנס פרקטישנר. NLP, ביזנס פרקטישנר, בעצם שלושה קורסים, שלושה מודולים, שכל מודל, כל מודול מטפל בנושא אחר, במשחק אחר. מודול אחד מטפל במשחק הפנימי. אנחנו לומדים שנה איך לפתח אינטליגנציה רגשית, איך לשלוט, לנהל רגשות, איך לשלוט בסרטים ובסיפורים, איך לשנות אמונות, איך להגדיר מחדש, איך להיכנס לעוצמה שלי ולהתחבר לעוצמה שלי בשפת הגוף שלי ובאינטונציות הפנימיות שלי. שם המון עבודה על המשחק הפנימי, שזה באמת אחד הדברים הכי משמעותיים בלעבור לרמה הבאה שלי בעסקים, לעבור לרמה הבאה שלי בניהול עובדים, לרמה הבאה שלי במחירות, בהשפעה, בתקשורת, במשחק הפנימי. שהסיפור הפנימי זה חלק מתוך המשחק. זה די חושפני הדבר הזה לשבת בסדנה כזאת ולדבר על כל הסיפורים הפנימיים הלא טובים שלך. הנה, אמרתי לא. הרעים שלך. כן, אבל זה סיפור גם. זה סיפור? כן, כי אחד הדברים היפים ב-NLP זה שבגלל שהתהליכים מבוססים מבנה, לא צריך להיכנס לתוכן. כלומר, בן האדם לא צריך לבוא ועכשיו להתחיל לספר על מה הסיפור של... לא מעניין. הוא כותב לעצמו, הוא לומד את הטכניקה, עושים את הטכניקה במקום, הוא משנה את הסיפור, כותב לעצמו את הסיפור החדש. אוקיי. אוקיי? עכשיו, אני אתן לך עוד דוגמה מאוד מעניינת לשימוש בשפה. אוקיי, ואחר כך נסגור את עוד שני המודלים הזה. אמרת, זה די חושפני. כן. אני אקח את המילה חושפני. אוקיי. המילה עצמה היא מילה שהיא טעונה במידע, היא טעונה במטאפורות, היא טעונה... לא, צריך להיחשף. להיחשף זה תמיד סרטים של... זה באמת סרטים, זה נכון. ולא נעים, אני צריך להתחשף, לחשוף. תמיד בעיתונים כתוב, נחשפה פרשייה. החשיפה. החשיפה. ובתכלס, לא צריך להיחשף. צריך לעשות פעולת שיתוף. עכשיו, תראה, אם אני משתף אותך על קושי שלי, ואני עושה תהליך ופותר אותו, למדת מזה? כן, בהחלט. אם אני חושב על זה שאני צריך, שאני הולך לשתף, לשתף זה אומר שאני סוג של מקור השראה. גם מקור השראה וגם אתה לא חלש. אתה חזק. בדיוק. עכשיו, בפועל, זו אותה פעולה. מה זאת אומרת? הפעולה היא, אני מספר מה הסיפור, נניח, שעושים את זה, לא יודע, בקורס לא עושים את זה, אבל נניח, אני מספר משהו שכואב לי, אני עושה תהליך, אני פותר אותו. ואז לא כואב לי יותר, ויש לי משהו מעצים. כן. אבל הפעולה היא אותה פעולה. אם אני קורא לזה להיחשף, סיפור מחליש.
אם אני קורא לזה לשתף ולהיות השראה, סיפור מחזק. אחלה דוגמה. אותה פעולה, שתי מילים, שימוש נכון בשפה. אחלה דוגמה. הזמן שלנו הולך ומסתיים, אז בוא תספר לנו את יתר הדברים על ה-business practice. אז בדיוק, השימוש שאני עושה בשתי הרמות זה בדיוק המשחק הגלוי. המשחק של השפה הזאת, של התקשורת בינינו הגלויה, שזה באמת איך אני מתחבר עם כל אחד, איך אני יוצר כימיה ברמה עמוקה, איך אני מעביר מסרים בצורה שאת אוהבת לשמוע, איך אני מזהה את המשחקים הפנימיים שלך, ומעביר לך מסרים בצורה שאת אוהבת לקבל מידע. וכל הדברים האלה, זה השיחה הגלויה, שזה המודול השני, והמודול השלישי זה המשחק הסמוי. שפה זה כבר איך אני שותל מחשבות, איך אני מעביר מסרים, בלי לגלות לך שאני מעביר מסר. איך אני עושה מה שקורא שיחה תוצאתית ושרשראות השפעה וטקטיקות וטכניקות להשפיע בצורות סמויות וכדומה. אתי. אני אתן לך דוגמה. רק אתי. זה חשוב מאוד, זה קריטי, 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 ואנחנו משקיעים על זה המון זמן על העבודה הנכונה הזאת, כי מי שלא ישתמש בכלים האלה בצורה אתית עלול לייצר לעצמו פרנויה. אנחנו מסבירים בקורס על זה. אוקיי. אני אתן לך דוגמה לשימוש בטקטיקה כזאת, אפשר למצוא הרבה דוגמאות אצלי בבלוג, mikiberkal.com בעברית. התבנית שאומרת, אני לא אומר לך, ועכשיו אני אומר לך מה שאני כן רוצה להגיד לך, אני לא רוצה שתתנגדי. נניח אני רוצה שתחשבי שהקורס מדהים, או שהמחשב שאני רוצה למכור לך הוא מחשב טוב. אז אני בא ואני אגיד לך, אני לא אמר לך שהמחשב הזה הוא טוב. בואו נשב ביחד ונסתכל על התכונות שלו. כדי שאת תביני את המשפט, את המחשב הזה הוא טוב, את צריכה לעשות לעצמך סרט של מחשב טוב בעומק. אז הנה את חושבת את המחשב הזה הוא טוב. בלי שאני אגיד לך. אבל אם הייתי בא ואומר לך ישירות, המחשב הזה הוא טוב, את יכולה להתנגד, לא נכון, לא בהכרח. אם אני אומר לך... רוצה למכור לי. בדיוק. אם אני אומר, אני לא אמר לך ש... אני לא אמר לך שאני... עובד מאוד קשה בשבילך. אני לא אומר לך שזה מדהים, שהחומר הזה מדהים. כן. אני אתן לך לגלות לבד. אוקיי. אז עכשיו אנחנו נפגוש הרבה כותרות שאומרות, אני לא אומר לך ש... כן, נכון. זה אחד היתרונות באמת בקורס, שברגע שאני ער לדברים האלה ואני יודע לעשות אותם, אני גם יודע להתגונן מהם. כן. אז אני יודע להניע ולאותם עובדים, אני יודע להיות ער מתי אני משתמש בזה, הרבה פעמים אנחנו משתמשים בדברים האלה באופן אוטומטי גם כן, אבל בצורה שלילית. כן. כשאני בא למישהו ואני אומר לו משהו שלילי, כי אפשר להשתמש בתבניות האלה, אם אני אשתמש בה, אני לא אומר לך בצורה שלילית, זה לדוגמה, מנושא פולניות. אני לא אומר לך שאני התאמצתי מאוד בשבילך, אבל עבדתי קשה מאוד. יפה, אז כל העמדות הפולניות יודעות NLP מעולה. אז זהו, אז צריך לדעת איך להיזהר מזה, ולהשתמש בזה בצורה אפקטיבית שמעוררת רצון אצל הלקוח, אצל העובד, אצל הבן זוג, אצל הילד, לעשות את מה שאנחנו רוצים שהם יעשו, ואז יש לנו שוב פגישה של ווין ווין, ואז אנחנו מגיעים ליצירת רתימה והשפעה, להניע אנשים שיעשו דברים. שאנחנו רוצים, אבל מתוך שמחה, כיף ובכוונות טובות. אז בנימה אופטימית זאת, נראה לי שאני אזמין אותך פעם נוספת, כי היה מאוד מאוד מעניין. תודה רבה לך, מיקי. תודה רבה. ותודה רבה לצופים שבבית. שיהיה המון בהצלחה. תודה רבה. תודה שיהיה. בכיף, כיף. להתראות. להתראות. להתראות גם לכם. להתראות, ביי ביי.